לפי כל דת ולפי כל דין, מקודשים אתכם, מקודשים, מקודשים. אתה יכול לנשק את הכלה? קיבלנו זוג חדש ליד ישראל. מזל טוב. הלל וג'ני הם זוג צעיר שמעוניין להתחתן בישראל ולהיות רשומים באופן חוקי כנשואים, אבל לא דרך הרבנות, וגם במחיר שווה לכל נפש. לחתונה הצנועה שלהם הם הגיעו באוטובוס בקו 89. הצטרפנו אליהם בדרך אל החופה. אנחנו בסך הכל די מאמינים, אנחנו לא כופרים, אנחנו לא אומרים שאנחנו לא יהודים, אבל אנחנו מקבלים את הדת בצורה שהרבנות לא מוכנה לקבל. זוגות יהודים בישראל שרוצים להתחתן יכולים לעשות את זה רק ברבנות. עבור אלה מהם שלא רוצים לעבור דרך הרבנות, ישנן שתי אפשרויות עיקריות. אז קודם כל הם יכולים פשוט לא להתחתן ולחיות ללא נישואים, כמה שנקרא בישראל כידועים בציבור, שעל ידועים בציבור הדין הישראלי מכיל כמעט את אותם דינים כמו על זוגות נישואים, מבחינת חלוקת רכוש, מבחינת מזונות, ודאי כל מה שקשור לילדים. אפשרות אחרת זה להתחתן בנישואים אזרחיים בחו"ל. אני לא מוצא צורך, אחרי שאני הייתי פה בצבא ומשלם מיסים, ללכת ולהתחתן מתחת לדגל של מדינה זרה. גם אם הייתה לי את האפשרות הכלכלית לטוס, לא רוצה. ניסינו משפחה חדשה, רב חילוני, וכולם רוצים כסף, הרבה כסף. לכן החליטו הלל וג'ני לערוך טקס נישואין אלטרנטיבי, מול ביתה של שרת המשפטים ציפי לבני. הטקס האזרחי, עם חוזה נישואין במקום כתובה ודגל ישראל בתור חופה, לא מעניק להם מעמד חוקי כנישואים, ולכן מבחינת הזוג, אקט המחאה הזה הוא רק תחילתו של המאבק. אני חושב שאירוע שכזה, שהוא נמצא, נעשה מול הבית של שרת המשפטים, שאני מיום ליום רואה כעיתונאי, אני אומר לכם, רואה את מעשיה, חופש המידע, חופש הפרט, היא פועלת. אני לא אומר שהיא לא פועלת. היא בהחלט עושה דברים, היא משנה דברים. היא צריכה גם להילחם ולשנות את המצב הזה. הנושא של חתונה, של נישואים, צריך לעבור לידיים של משרד המשפטים. אנו איננו קוראים לשנאת הדת או הדתיים, או האוחזים בה לפי אמונתם. אנו רק מבקשים כי כפי שהם זוכים למעמד חוקי במדינת ישראל, נזכה בכך אף אנחנו ואחרים החפצים להתחתן לפי אמונתם שלהם. מבחינה משפטית למה שהם עשו אין שום משמעות, אלא אם שוב ילוו את זה בטקס מחוץ לישראל. אנחנו הולכים להמשיך במאבק עד שהחתונה הזאת תוכר. במידת הצורך להגיע לבג"ץ ולשבת בכל הוועדות שמתוכננות במושב החורף של הכנסת, ידוע לנו שהנושא הזה אמור לעלות. אני לא חושבת שיהיו נישואים אזרחיים בישראל אי פעם. הרבה אנשים בציבור הישראלי מזהים את עצמם כמסורתיים, ולמדינת ישראל כמדינה שמגדירה את עצמה, כמדינה לא רק דמוקרטית אלא כיהודית, יש בעיה לתת הכרה רשמית לנישואים בין בני דתות שונות, ולכאורה להכשיר התבוללות. ומדינת ישראל כמדינה דמוקרטית לא תוכל לאפשר נישואים אזרחיים שמוגבלים רק ליהודים בינם לבין עצמם, לנוצרים בינם לבין עצמם. המדינה תכיר רס בין אנו. זה הכל. לא תהיה להם דרך אחרת, כי אין דרך אחרת. הדיון הציבורי סביב נישואים אזרחיים מול נישואים ברבנות יימשך. לכל זוג בישראל יש זכות להתחתן, גם אם הם לא בדיוק עומדים בתנאים שמציב מוסד הרבנות, וצריכה להיות להם האפשרות לעשות זאת בדרכם. מצד שני, אולי יש מקום להרחיב את הדיון ולשאול האם קשר זוגי בהכרח תלוי בחותמת ההכשר החוקית של נישואים, אורתודוקסים או אזרחיים.